יש לנו בעצם גרונות וכנפיים של עוף שהשרנו אותם ביחד עם מים, עם הקוג'י, עם המלח. אפשר להריח גם את העוצמה של הדבר הזה. שזיפה בוסר, מבססים. זה צלף מקומי, צלף קוצני, להיט. רוצה לדום? כן. יאללה. תיזהרי מהקוצים. פה יש לי קמבוצ'ת תפוז סיני ואל, קמבוצ'ת אננס וגרניום, קמבוצ'ת תותים וקיווי, וקמבוצ'ת קרמבולה ואניס. קבלו את המחמיצים והמציסים, שוחרי הטרנד העכשווי בתחום הקולינריה, שלא החמיצו את תקופת הקורונה ואפילו ניצלו אותה, כדי להפוך את המטבח שלהם למעבדה. יש פה בעצם משאבה שהיא מחמצנת את הנוזל האלכוהולי, וככה יוצר, ככה נוצר חומץ בעצם. אלכוהול פלוס חמצן יוצר חומץ. מאיפה המשאבה הזאת? מחנות חיות. בנינו ארון שלם, עם, יש פה המון מדדים של לחות ושל טמפרטורה. כאן אנחנו מגדלים קוג'י, ובסוף זה מה שיוצא אחרי 48 שעות. זה סוג של עובש, עובש אכיל, כמו שיש בגבינות, כמו שיש בהרבה דברים שאנחנו אוכלים. נטע וסתיו, זוג תל אביבי. משפקים כעת באינסטגרם את קו המוצרים שלהם, מציס לי. בתחילת חודש אוקטובר שנינו יצאנו לחל"ת. כשיצאנו לחל"ת אז אמרנו, וואי, אולי נפתח בלוג על התססות. ואז בעצם הבנו שלמה שלא בעצם נתחיל להכין חמויות גדולות יותר, ונראה אם יש בכלל קהל ש... אנחנו יכולים למכור לו את זה ולהפיץ את הבשורה של עולם ההתססות. דיוויד פרנקל, השף של מסעדת פרונטו, שוקד על השבחת המנות בתפריט. אז פה יש לנו בעצם במילוי של הקרוב, יש לנו שעורה בעצם שהיא מוצסת, זאת אומרת שגם גדל עליה קוג'י וגם אחרי זה נתנו לה התססה לקטית, בדיוק כמו שמציסים חמוצים. אז כמה התססות נכנסות למטבח היום? השפים בעולם ופה בארץ מחפשים באמת ללכת לאיזשהם טכניקות קדומות ועתיקות יותר, ובעצם לחזור למקורות באיזושהי צורה. אבל בסטייל. כמובן בסטייל. והחוקר דוקטור אורי מאיר צ'יזיק מקיבוץ נווה איתן משיק ספר מתכונים מהודר, שילמד אתכם כמעט את כל השיטות והסודות. בכל אחת מהתרבויות בעולם יש מסורות מדהימות של התססה, בכל מקום. באמריקה, אצל האינדיאנים, בסין, ביפן, באפריקה, בכל מקום. ואני לקחתי מכל הידע הזה וניסיתי גם למצוא את ההתססה המקומית. מה המתכון הכי עתיק שהגעת אליו? וואו, המתכון הכי עתיק שהגעתי אליו, יש מוצר שנקרא מורי. מורי בערבית. אם היית באה לפה לפני 500 שנה ו-1000 שנה, כל ספר בישול, כל רופא, כולם התעסקו מורי, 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 זה איזשהו רוטב. ניסיתי ליצור מחדש את הרוטב הזה שהרמב״ם מדבר עליו. וככה הגעתי לספרי בישול מהאזור שלנו מלפני 1,200 שנה, 700 שנה. בעצם כשהתחילה הקורונה במרץ שעבר, אמרתי, אני מתחיל עם הניסוי של המורי הזה, המתכון הזה, ו... באוגוסט יצא לי מורי. תראי כמה עובש יש פה. אתם רואים? זה בעצם המיסו שלי. זה כבר בין איזה חצי שנה. יש לזה ריח של שמרים. ובואי, זה ככה טעמים חדשים. את צריכה, זה מאוד מלוח, זה בעצם אמור להיות רוטב. לא אמורים לאכול את זה ממש ככה. אולי מספיק להריח? לא ממש לטעום? לא, לטעום. חייבים לי. חושבי שזה מה שהרמב״ם אכל לפני 800 שנה. במה השתננו? במה השתננו? היא נכנסה תעשיית המזון. תעשיית המזון כבר לא מציסה. חיידק נהיה אויב העם, כבר לא רוצים שיהיו חיידקים בבית, למרות שהחיידקים הם מאוד מאוד חשובים לבריאות שלנו, למערכת העיכול שלנו, ואני מאמין שיש איזשהו ערך במסורת הזאת. מיסו ממש, זה הקמבוצ'ה. זה השיר קוג'י, זה צ'יל מוצס. וזה מיסו תירס. אז פה יש לנו את הקוג'י עצמו, שגידלנו אותו בעצם פה על אורז לבן. הקוג'י בעצם זו פטריה שהיא גדלה על חלבונים או על פחממות. פה יש לנו אוכמניות רגילות שהצסנו אותן בדיוק כמו שהצסנו את הצ'ילי, בהצסה לקטית. ופה יש לנו קימצ'י. קימצ'י זה בעצם חמוצים שמגיעים מהמטבח הקוריאני.
אנחנו פה בפרונטו בעצם בחרנו לקחת את הטכניקות מהמזרח הרחוק, אבל להשתמש בחומרי גלם שמקומיים. בלי שום קשר, זה גם מאוד טרנדי, כי יש כמה שפים בינלאומיים שמאוד פנו לעולם הזה. ואת הבשורה הקולינרית בעולם המסעדנות מוביל בעת האחרונה השף של מסעדת נומה שבקופנהגן, שדורגה בתואר המסעדה הטובה בעולם. כשהוא התחיל לחפש כיוון למסעדה שלו, לא רוצה להיות עוד מסעדת משלני, והוא באמת עשה מחקר מאוד מעמיק על, על מה שנמצא סביבו ועל התרבות הסקנדינבית. Do you just open them now? במדינות סקנדינביה בעצם יש תרבות של שימור של אוכל, בגלל שזה מדינות מאוד מאוד קרות. כמובן, כולם מכירים את ההרינג המפורסם שלהם. כשהשף רנה רצפי אסף ידע סקנדינבי מסורתי של שיטות הצסה וכינס אותן לספר, שפים ברחבי העולם אימצו אותו בחום. מתכון שזיף המוסס. זה טכניקות מאוד מאוד מעניינות לשפים שמחפשים בעצם כל היום לחפש דברים חדשים. בסוף אין לנו מקום במטבח, אז מצאנו דרכים יצירתיות להחביא את כל המוצסים שלנו. אז יש לנו גם מתחת למיטה. אנחנו בעצם ישנים, כל מה שאנחנו צריכים לישן הרבה זמן, אנחנו מחביאים. בעצם זה המלאי קמבוצ'ה שלנו. כאן יש לנו כמה סוגי מיסויים. כיף שגם לנו יש משהו משותף בעצם שאנחנו הקמנו ביחד, שהוא באמת שלנו. זה גם בעצם הרומנטיקה עם הזמן, שאתה מחכה ואתה לא באמת יודע מה יקרה. פתאום אחרי חודש זה פחות טוב, פתאום אחרי חודשיים או שלושה או חצי שנה זה נהיה מדהים, טעמים שבאמת, כמו שאמרנו, אי אפשר להשיג בשום מקום. אנחנו מטיילים פה בשוק התקווה. אנחנו נמצאים, מגיעים לאחד המקומות המפורסמים בשכונת התקווה. המיגה, שזה מותג. אהלן, איציק. אהלן, מה שלומך? סלטי המיגה. אהלן. סבא פתח את החנות בשנת 53. הגיעו מטורקיה, פחות או יותר היה להם רקע בנושא. רואה את הצלחות מסודרות כאן? צלחות מסודרות באותו סדר. יש תמונה ולפני 30 שנה באותו סדר. יש טרנדים בהחמצה? יש דברים סבא של... ממה סבא שלך התחיל? לא, אבל היום אנשים יותר אוהבים את המוצרים הביתיים. אם פעם יותר היה עם קופסאות שימורים ודברים כאלה, היום אנשים רוצים דברים מיוחדים. מדעני אופר. גם אחד מהמקומות המרכזיים של שוק התקווה, גם כן את רואה מאז 1951. זה המלפון הזה, רק אנחנו מכינים אותו. יכולה לטעום. עוד מישהו רוצה לטעום? טעים. זה הייצור שלנו. באיזה שיטה אתם מחמיצים? אני לא יכול לגלות אותך את הסוד. זה סוד שלנו. פה נמצאות הסודות של התבלינים. כל אלה שמכורים לחמוצים, הם באים פה לתבליני נעמה והם בוחרים, והם מצליחים ליצור את החמוצים בשוק. שלום. ברוכים הבאים. מה שלומכם? יפה. אתה דוד מה? אני דוד נעמה. מקורי. יליד שכונת התקווה. האורגינל. האורגינל, האורגינל. את החנות הזו אבא שלי פתח בשנת 1968, אחרי שהוא היה סגן חוקר במכון הוולקני ברחובות. הוא היה אגרונום שם, הם עבדו. הוא ראה שאין פרנסה, הוא בא לשוק התקווה. הקים חנות תבלינים קטנה של 3 מטר על 4 מטר, והיום הנעמה שאנחנו מייצגים אותה נמצאת בכל רחבי העולם. האמבה שלנו מחירת אפילו בסין. מי באים לקנות תבלינים להחמצה? יפה, כל עדה עושה החמצה אחרת. הכי פופולרי זה התבלין של החמוצים של העיראקים, החמוצים הצהובים שאנחנו קוראים להם טורשי, המילה הטורקית טורשי. פעם לא היה מקררים, היו מבשלים את האוכל בבוקר, היו מבשלים אותו מאוד מאוד חריף, ואז הוא היה נשמר להם. את מסתכלת, את רואה שאנשים המבוגרים שבאו פעם ואכלו מאוד חריף, את לא רואה עליהם קמטים על הפנים. כל האנטי-אוקסידנטים הטובים נמצאים בחריף. זה גם אנטי-אייג'ינג. בטח. עכשיו תבינו למה המזרחים והספרדים נראים טוב. לא אני, אבל הספרדים כמו דוד.
אמנם אל תהיו חמוצים, הוא ביטוי שישמר בדברי ימי הפוליטיקה הישראלית. קשה, קשה לכם החמוצים. אתם כל הזמן מחמיצים. אבל עולם ההצסות, שמשלב פעילות חיידקית לשימור המזון מאז ימי המהפכה החקלאית, הוא עשיר בטעמים, וכנראה עתיר יתרונות. השפים ינסו לקחת את בחינת הטעמים עד הקצה, אבל אנחנו לא ניפרד בלי מתכון פשוט ומנצח, לכבישת כרוב. נראה לי שזה הכרוב הכי יפה בשבילנו. כרוב מושלם לכבישה. ברגע שמבינים את העקרונות של ההצסה, בעצם אפשר להציס כמעט כל דבר. היה עוזרת לי תמיד בכל ההצסות. גם חלק מהעניין זה שזה עניין משפחתי. אנחנו עובדים ביחד, אנחנו עושים דברים ביחד. אנחנו קוצצים את הכרוב לפרוסות דקות. אנחנו שמים משהו בין 1-3% מלח. ואני מערבב ולש את הכרוב. ובעצם אני נותן לו קצת לשבת עם המלח, ואנחנו צריכים לתת לזה איזה חצי שעה ככה לשבת, ואז לבוא לסחוט את זה, לראות את הנוזלים. וכל מה שצריך לעשות עכשיו כדי לכבוש אותו, זה לקחת את הכרוב הזה ולדחוס אותו טוב, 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 לתוך צנצנת. סוגרים את הצנצנת, שמים על השיש, 3-4 ימים ראשונים פותחים כדי להוציא גזים, אחרי 10 ימים יש לך כרוב כבוש. אני מקווה שזה אחד הדברים שישארו איתנו גם אחרי שהקורונה תלך. אני לא יודע מתי היא תלך, אבל העניין הזה של לחזור לקהילה, למסורת, למשפחה, להצסה, לאפייה, לכל מה שקשור בעבודה ביחד, זה מבחינתי מה שיכולים להרוויח מהקורונה. זה מה שישאר, זה בסדר. הלוואי, הלוואי, הלוואי. וואו, חזק.